השעה 5:50 בבוקר, יום שבת, ואנחנו עכשיו חוצים את הגבול בין אוקלהומה, המדינה שאין בה כלום, לבין טקסס. סוף סוף הלילה הזה באוקלהומה נגמר ואנחנו נכנסים לטקסס, ארץ האפשרויות קצת יותר לא מוגבלות. הנה. וברוכים הבאים לטקסס. אנחנו נעצור פה במרכז המבקרים של חברת החשמל ונעשה כוס קפה. גיל ישן בערך 4 שעות כבר. לא נעיר אותו, ניתן לו לישון, וכשתזרח השמש נרד לכביש 66 גם, נראה מה חדש.